ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים פן ילחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. וישם אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף. והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. פרשה הזאת, פרשת בשלח, היא גם פרשת שירה. היו נוהגים להגיד שירה, לעשות פיוטים בפרשה הזאת, כי סוף סוף הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו הוציא אותנו ממצרים. נתן לנו סוף סוף לצאת, הרי אתם בני חורים, הרי אתם לעצמכם, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בניכם, קחו זבחים כאשר דיברתם. מה זה כאשר דיברתם? בהתחלה פרעה אמר, תלכו רק הצאן תשאירו פה. לכו, אמר לו משה, לא רק שאנחנו נלך, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. לא רק שאנחנו נלך ניקח את הצון שלנו, עוד אתה תוסיף עלינו גם בקשיש, תיתן לנו גם משלך, מהבית המלוכה שלך. ולכן אמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בניכם, ברכו אותי כאשר דיברתם, קחו זבחים כאשר אמרתם. רש"י כותב, כאשר אמרתם, שאמרתם שאתה תיתן בידינו, קחו, רק לכו. למה? כי כולם אמרו, הרי אנחנו מתים. סוף סוף הקדוש ברוך הוא עבר ברוב רחמיו. הוא ולא שליח, הוא ולא מלאך, הוא ולא שרף, הוא ולא חשמל, אני השם, אני הוא ולא אחר. הוא עבר ביציאת מצרים. ולקח את כל הנשמות של כל המצרים. אפילו מי שהיה צריך אצל היהודים למות באותה שעה לא מת. יש אדם, אין לך 9 שניות בעולם, זה סטטיסטיקה. כל 9 שניות שעוברות בעולם, 5 אנשים נולדים ו4 מתים. זה מה שגורם לפיצוץ אוכלוסין בעולם. כל 9 שניות 5 מתים, נולדים, 4 מתים. ככה קורה. כל 9 שניות, כל 9 שניות. אז מה עם ישראל חס ושלום? גם צריך שילכו. אנשים זקנים שחיו את חייהם, הגיעה השעה שלהם למות. אומר המדרש, הגיעה השעה שלהם להסתלק לבית עולמם, בדיוק במכת בכורות. קדוש ברוך הוא עשה, נתן להם הערכה. עוד יום. הגם שאומרת הגמרא בדף למד במסכת שבת, שהגמרא מספרת שמה על דוד המלך, שביקש מהקדוש ברוך הוא ריבון העולמים שאני לא ייפטר בשבת, תן לי עד יום ראשון. אמר לו אי אפשר עד יום ראשון, למה? הגיעה השעה של הבן שלך למלוך שלמה ואין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא נימה. אמר לו אז תן לי ביום שישי למות. שאני לא ייפטר בשבת, אמר לו אי אפשר לך להיפטר בשישי, למה? כי טוב לי יום אחד מאלף. טוב לי יום אחד, אתה דוד המלך שאתה לומד תורה, מאלף עולות שעתיד הבן שלך להקריב לי על גבי המזבח. אתה רוצה שאני אקח אותך יום אחד לפני הזמן? אני מפסיד את כל התורה שלך באותו היום. אתה צריך להיפטר בשבת. שמע את זה דוד המלך, עוד יעני נקיצי במידת ימי מאי, תגיד לי מתי אני אפטר, אמר לו אתה תיפטר בשבת, אז עשה איתו נגושיישן, תיקח אותי ראשון, אמר לו אי אפשר, שלמה צריך למלוך כבר, תיקח אותי שישי, אי אפשר, אני רוצה את התורה שלך. אז דוד המלך הבין שכל שבת הוא צריך בשבת למות. אומרת הגמרא בדף י' מסכת מכות, שדברי תורה קולטים, התורה שומרת על הבן אדם, שומרת לא רק מזימה, כמו שלמדנו בעבודה זרה דף י"ז, מזימה תשמור עליך. מי שלומד תורה, תורה מצילה אותו מזימה, מפריצות. כמו שדיברנו על זה שבוע שעבר או לפני שבועיים על רבי מאיר, על רב עמרם, על רבי עקיבא, בדף פי בית, מסכת קידושין, שהגמרא מביאה מעשיות. אם לא מכריזים עליך בשמיים, יזהרו מפלוני ותורתו, הייתי שופך את הדם שלך כאן ועכשיו. אז התורה מצילה מיצר הרע, מחולאים רעים, בראתי לכם יצר הרע, אומרת הגמרא קידושין דף למד, בראתי לא תורת תבילין. אבל לא רק זה, עוד נותת לו אריכות ימים ומצילה אותו ממלאך המוות. אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. מאיזה אריכות ימים? שאם הגיע השעה שלו להיפטר מהעולם, הוא בא מלאך המוות ועומד מאחוריו עם החרב להרוג אותו ככה, בא אליו, והוא רואה אותו עכשיו עוסק בתוספות. ברש"י, מה אמר תוספות, רש"י אמר ככה, רבנו חננאל פירש ככה, הוא לא יכול לעשות לו כלום, אבל הגיעה השעה שלו, ב-8:00 צריך לקחת אותו מהעולם, והוא ממשיך ללמוד,
ועוד הוא לומד, הוא ממשיך ללמוד, כל זמן שהוא לומד, אומרת הגמרא דברי תורה קולטין. גמרא מכות דף יוד, מה זה קולטים? קולטים כמו עיר מקלט. מה עיר מקלט שמצילה את הרוצח מיד גואל אדם, שרצח בשגגה כמובן, ואף דברי תורה מצילים את הלומד מגואל אדם, מהרוצח זה מלאך המוות, שהוא רוצח כל נפש. אז זה, תראה איזה מעלה גדולה, הוא לומד תורה, תורה מעריכה לו את הזמן. אז מה היה עושה דוד המלך? כיוון שהתבשר שהוא צריך למות ביום השבת, היה עוסק כל התורה, כל השבת בתורה. כמה שכר היה לו? כמה אוצרות גנוזים מחכים לדוד המלך? רגל רביעית של המרכבה. רבנו יוסף חיים עליו השלום, הלכות בן איש חי שנה שנייה, פרשת בו בהקדמה. הוא כותב שמות. הוא כותב שעה אחת בשבת שווה כמו 1,000 שעות ביום חול. ככה הוא כותב. הרב שערי רחמים, יש שתי ספרים שערי רחמים. יש שערי רחמים דווק של הרב שאול דווק הכהן. ויש שערי רחמים פרנקו. אני מדבר על שערי רחמים דווק. שמה בחלק ג' עמוד קוף צדיקי, הוא כתב ששעה אחת בשבת שווה כמו 17,000 שעות של יום חול. 17,000. אז אני תמיד אומר, כמה שאנחנו אוהבים את הבן איש חי, פה אנחנו לא הולכים כמו הבן איש חי. פה אנחנו הולכים כמו הרב דווק שכתב 17,000, והוא גם הביא חשבון, הוא לא המציא את המספר הזה מהשרבול. עליית העולמות, ואם יש צער זה יותר, ואם אשתו קודחת אותו זה יותר, ואם ילדים קשים זה יותר, ככל שיש צער, אומרת המשנה, לפעמים צער האגרה, ככה השכר שלו. אז דוד המלך עליו השלום היה לומד תורה כל השבת כולה, כדי שמלאך המוות לא יעשה לו כלום. פעם אחת מלאך המוות כבר לא יכל יותר. עכשיו זה הטעם למה עושים גם סעודה רביעית, זה דוד מלכה משיכה. מסכת בשולחן ערוך סימן שין באור החיים. לעולם ילווה אדם את השבת אפילו אינו צריך אלא לכזית. בסעודה שלישית כותב מרן סימן רש צדיק א', אפילו אינו צריך אלא לקביצה יעשה סעודה שלישית. באמת, הוא יכול לעשות גם בכזית. הרי להלכה, אם הוא אכל כזית, אומרת הגמרא חף עמוד ב' מסכת ברכות, נחלקו רבי יהודה ורבי מאיר, רבי מאיר אומר, עד כזית מברך, רבי יהודה אומר, עד כביצה. וההלכה שאפילו כזית הוא מברך. אז למה מרן כתב עד כביצה? לרב חמילתא. תאכל יותר, מה יש בזה? גם הרבה פעמים אתה אומר, וואי, אני מפוצץ, אתה רק מתחיל עם החריף, הכל נפתחו מעיינות תאום רבה. פתאום אתה רעב, אתה לא מאמין על עצמך כמה אכלת. בכלל לא חשבת שאתה רעב, רק התחלת, מה שנקרא, עם האוכל בא התיאבון. אז זה, סוף סוף יש בזה מעלה, יעשה סעודה רביעית, וכל כך למה? שדוד המלך, עליו השלום, כל שבת היה מפחד למות, כי הודיעו לו שהוא יצטרך להיפטר בשבת. היה מחכה מוצאי שבת, מוצאי שבת הגיע, אמר שמה מינה, conclusion, מסקנה, יש לי לפחות עוד שבוע אחד לחיות, כי השם אמר לי בשבת ימות. אז היה עושה סעודה גדולה. על הלחם, חמין במוצאי שבת מלוגמה, על הלחם, עדיף לחם חם, טוסט, צנימים, הזמין את עצמו. אמר לי איזה אחד, פעם אחת אמר לי, זה אחד הלך בצ'יינה ביסטרו, באבנטורה, במיאמי, הזמין לעצמו שתי רולים של סושי כאלה גודל. אכל אותם, אומר, זה לכבוד דוד מלכה משיכה. אמרתי לו, זה דוד בוזגלו, איזה משיכה. זה ככה היה אומר, זה לכבוד דוד מלכה משיכה. אז דוד המלך ככה היה עושה, היה לומד תורה והתורה הייתה מצילתו מחרבה דמלאכה דמותה, מחרב מלאך המוות. עד ששבת אחת מלאך המוות אמר די, הגיעה השעה של שלמה למלוך. מחייב לקחת את דוד כבר, כי אין מלכות נוגעת בחברתה אלא כמלוא נעימה, אפילו כמלוא נעימה. מה עשה? דוד המלך למד, אז כולכם מכירים את המעשה, שבא השטן עשה רעש, שיהיה רעש בחוץ, בום! הפיל שם איזה בניין. דוד המלך אומר, מה זה? ווזיזדוס. הלך שם, עכשיו אתה חושב שהוא הלך לראות את הבניין, הוא הפסיק? הוא ידע מלך המוות מתוכבל ערמומי. כל הזמן שהוא עצר מהספר, כל רגע היה אומר, אשר יש לביתך עוד יעלו חסל הענה בכוח גדולת ימיניך. כל הזמן, כדי שהמלך המוות לא ייקח אותו, הוא גם לא ישן בשבתות האלה. הוא היה עוסק בתורה מתחילת השבת, הצאת השבת בלי שינה, בלי נמנומים. זה לא אנחנו, תיקון קראת, אתה מנקר לך ככה. מה זה הניקורים האלה, ניקנור? מה זה הדבר הזה? אצל עליו השלום, רבנו ארי מבטיח, שמי שיעשה תיקון ליל שבועות, בלי לנקר, בלי לישון, אני ערב לו שישלים שנתו. יחיה לפחות עד שנה הבאה. זה רבנו ארי מבטיח ככה.
אבל בלי שהיה לו ככה נרדמויות. הוא אומר, אני שם את הראש שלי, תעיר אותי, אחרי זה איפה תעיר אותו? למנחה אולי תעיר אותו. זה ככה זה עובד. היה מתחילת השבת, כניסת השבת, לך דודי לקראת קלה. היה אומר קבלת שבת, בואי קלה שבת מלכתה. למה בואי קלה זה לא רבי שלמה אלקבץ המציא את זה, זה מהגמרה. גמרה מביאה שמה, בדף למד ב' בבא קמא. היו חסידים ראשונים יוצאים לקראת שבת מלכתה, לפי רבנו הארי, בשדה צריך לעשות את זה. אז מי שיש לו שדה מאחורי בית הכנסת, עדיף לצאת מהבית כנסת, לעשות את הקבלת שבת בשדה. יש לנו פה גם קצת שדה, חקל תרנגולין קדישין, יש פה, של מגיידיש. יש לו תרנגולים, כל תרנגול גודל כלב, רוטוויילר. איזה תרנגולים, מה זה? לא ראיתי דבר כזה בכל ארץ מצרים. אז כן, זה גודל. אז עכשיו צריך לצאת בחוץ, עושים קבלת שבת בשדה ונכנסים. לכתחילה, לפי מה שהוא כותב שם בשער הכוונות, צריך להקיף את השולחן, ואז ללכת לבית, להקיף את השולחן בבית, לחזור חזרה, להקיף עוד הפעם. היום כבר כתבו האחרונים, לא עושים ככה. אז צפת הייתה קטנה, הבית, השדה, הכל אותו רחוב. אז לא היה לו בעיה לעשות את זה. אנחנו עד שנלך לבית, עד שנחזור. איך שאתה הולך לבית, הילדים תופסים אותך, די. אז אנחנו רק מקיפים את זה פעם אחת, מה שעושים, מי שיודע לעשות את זה, או יוצאים לחצר בית הכנסת, אומרים בואי קלה שבת מלכתה. היה דוד המלך אומר, גומר קבלת שבת, היה גומר את זה, מיד, איך שהיה מסיים, היה מיד ומתחיל ללמוד תורה. כל השבת, כל השבת, שאלה איך היה אוכל, איך מותר לו לאכול, היה אוכל, אם אוכל, הפה פתוח, אז הוא לא יכול לדבר דברי תורה, היה מעמיד מישהו ממולו שהיה אומר דברי תורה והוא היה מקשיב מדין שומע כעונה, כדי לא לבטל סעודות של שבת. וככה עד מוצא שבת, עד שיום אחד השטן כשהפיל את הבניין הזה, דוד המלך היה אומר בפה שלו, מזמורים. הגיע שמה לראות, ירד את המדרגות, היה לו שמה מדרגות, היה לו ארמון, מלך של ישראל. ירד את המדרגות, אומרת הגמרא, שמית את המפומה. הוריד מלאך המוות מדרגה אחת, עשה כמו בזה, פתאום המדרגה נהייתה ככה שטוחה. זה היה מדרגות כאלה, לחץ על הזה, עשה את המדרגה שטוחה. דוד המלך אומר, רק עשה ככה, שתק, מיד במלאך המוות לקח את הנשמה שלו. כמו שהגמרא מביאה שם על רב חסדה, פקע ארזה, שתיק רב חסדה, ומת לבית עולמו. שכל זמן שאדם לומד תורה, מלאך המוות לא יכול לעשות לו כלום. אז זה סעודה שלישית רביעית, עושים כנגד דוד מלכה המשיחה. על זה אמר פרעה הרשע, הרי אתם לעצמכם, הרי אתם בני חורים, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בניכם. גמרא אומרת מיד איך שיצאו, איך שיצאו, היה פרעה הרשע משלח אותם, וגם צדה לא עשו להם. היו הולכים, לא הכינו צדה, האמינו להקדוש ברוך הוא שיפרנס אותם במדבר. ובאמת, פרנס אותם, נתן להם את הסלב, הגיז להם את הסלב, נתן להם את המן, הביא להם שמה את הבאר של מרים. אבל כשהם יצאו, אתה יוצא עכשיו מסע, אין לך אוכל? זה לא כמו אנחנו היום נוסעים עכשיו לאיזה מקום, או נוסעים לאיזה מקום, נקנה בדרך. לא היה כזה לקנות בדרך. חנויות עם אוכל וזה, זה דבר חדש. או שהיה להם שווקים, שוקים, שווקים, שהם היו קונים, אבל מסעדה וזה לא היה, ובפרט שיצאו למדבר, נחש שרה והקרב, רמק כותב כוחות הסתרה אחרה. כולם היו שולטים במדבר סיני. זה מדבר קשה ונורא. וכשישראל הלכו במדבר הזה 40 שנה, החלישו כוח הקליפה. ככה הוא כותב, זה מעלה גדולה היה להם. אז הלכו שמה, לא היה שמה איפה לאכול. חושב היה שמה ארומה, או שמה היה שמה, פעם היה קפולסקי, היה. איזה, קפולסקי. אה? אכלת שמה, משה? ציפורה. ציפורה? מי זו? היה גם מסעדה כזו? ברוך השם במסעדות אתה בקי. אז היה כל מיני מסעדות, לא היה להם מסעדות, האמינו בהשם ובמשה עבדו, ויצאו בני ישראל ממצרים ביד רמה, בלי אוכל, בלי צדה לדרך. איך אמר לי איזה תימני אחד? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה? לא עשו צדה לדרך. אמר לי איזה תימני, אחד המלאכים שבאו לאברהם, אבינו, היו תימנים. אמרתי לו, מה? איפה אתה מביא את הדבר הזה? זה מגלה פנים בתורה שלא קרה לך. איך המלאכים היו תימנים? הוא אומר לי, מה אברהם עשה להם? אקחה פת לחם וסעדו לבכם. פת ראשי תיבות פיתה תימנית. לחם ראשי תיבות לחוך, חילבה מרק.
הנה עשה להם תימנים. אמרתי לו, סליחה, מי אמר לך שלא היו עיראקים? אני אומר, היו עיראקים. אומר לי, איך פה? אמרתי לו, פת לחם, פת, ראשי תיבות, פלאוט ביט. עדה. אומר לי, נו, ולחם, מה? אמרתי לו, לחם, לחמה ג'ין, חריימה מופלטה. אמר לי, אבל זה לא של העיראקים. אמרתי לו, אנחנו לא גזענים, אוכלים מכולם. לנו בעיה. זה גם... גם צדה לא עשו להם. אז לא עשו להם צדה, בטח שלא היה להם חילבה, למה הם לא היו, לא יכולו לסבול להריח אחד את השני שם. מה? איך? לא היו, עוד לא היו. אתה רוצה, פרסים היו שם? אחרי זה באו מפרס. אמר לי איזה פרסי אחד שבפרס היו שדים, היו רואים ממש שדים. אתה זוכר את זה? כן? ראיתם שדים? ראית שדים? בעיראק לא ראינו שדים. בטח הם כולם הלכו לפרס. אז זה שמה. בכל מקרה, מה שיצא, שצדה לא עשו להם, האמינו בהשם, יצאו לארץ צייה, בלי מים. וזה שכתוב, היי בשלח פרעו, ואני רמזתי, בשלח, ראשי תיבות של נושאים, דברים שיש בפרשה הזאת. ישר על תחילת הפרשה, מגיד מראשית אחרית, רמז מה יהיה בפרשה. ב' ביזת הים. שהייתה ביזת הים גדולה מביזת מצרים, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. כותב רבנו יוסף חיים, בשביל מה מילא אותם בכסף? הרי אין מסעדות, אמרת. בשביל מה צריכים כסף? למה הם צריכים כסף, אה? בשביל... אבל אין איפה לקנות, אין שם בר, בר מינן. אין, בשביל מה מילא אותם בכסף? אז הטעם שמילא אותם בכסף וזהב, כי הם לא חשבו שהם הולכים להישאר במדבר 40 שנה. הם חשבו, מה? דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. טיק טק, כמה זה מעזה לסיני? 11 יום, כמו שכתוב בפרשת דברים, איך פותח? אלה הדברים אשר דיבר משה בערבה, במדבר מול פרן, וחצרות ותזהב, 11 יום מחורב עד קרדש בניה דרך הר סעיר. כמה זמן לוקח ללכת מסיני עד עזה? 11 יום, 11 יום מחורב עד קרדש ברניה דרך הר סעיר, זה 11 יום, אתה עושה את זה, אתה גומר. הם היו בטוחים, הוא הבטיח לנו שהוא מוציא אותנו מבית עבדים אל ארץ, זבת, חלב ודבש. עוד כמה זמן זה? עוד 20 יום אנחנו שמה. נהנים, משתחת גפנות, תחת עינתו, עושים על האש, אוכלים, נהנים, לא על דעתם שהם הולכים לעשות טיול 40 שנה. לא חשבו שיעשו טיול 40 שנה. אמרו טיק טק, רק קפיצה קטנה להר סיני, ניקח את התורה, נביא שתי לוחות על הלרך ונעלה למעלה. לא חשבו על זה. אז כשהם היו עולים למעלה, הם אמרו, אנחנו צריכים כסף. נקנה מהכנעני, החיטי, הפריזי, הגרגשי, היבוסי, הישמעאלי. הוא אפילו אז הוא לא היה. כל הזה נקנה מהם, אנחנו צריכים זהב וכסף. בשביל זה הביא להם. והם לא חשבו שהם 40 שנה היו במדבר והצטרכו את הכסף הזה. באמת לא היו צריכים את הכסף. זה טעם ראשון. טעם שני, למה מילא אותם? בשביל שיהיה לה משכן. איך יעשו את המשכן? הכל היה זהב. שואל הרמב"ן, בשביל מה צריך זהב? שהשם יעשה הכל מעץ, מאבן, מדברים פשוטים. אלא לרומם אותו בעיני בני האדם. השם לא צריך זהב וגם לא עץ ואבן. הוא יכל לעשות את הארון שלו בהכי פשטות, אפילו מכלום, מקרטון יכל לעשות הארון הקודש. רק מה? לרומם אותו בעיני בני אדם, להרים, לייקר. איך מייקרים? אז הוא עשה את זה מזהב. אז כיוון שעץ זה דבר שיש בו הרבה מהות, נמשל האדם לעץ השדה, עץ רומז לצמיחה, עץ רומז לחידוש, אז הוא רצה שהטבע תהיה מעץ, הטבע שהלוחות בה, אבל הוא רצה מצד שני לייקר את זה, שזה יהיה מזהב. אז מה שעשה, ציווה לקחת תיבה גדולה מזהב, בתוכה להכניס תיבה מעץ, בתוכה להכניס תיבה מזהב, ולחפות את כל החלק העליון בזהב. אז הכל זה היה תיבה ענקית, כולה מזהב, ובפנים הכל עץ. וככה מזה ומזה אל תנח ידך. גם היה את הרמזים של העץ והפשטות, וגם היה את היוקר ואת החשיבות של הזהב. טיטוס ימח שמו וזכרו, שם רשעים מרכב, לא לקח את הארון. גם אפילו נבוכדנצר שבא, קודם כל לא היה ארון בית ראשון. הגמרא אומרת יומא דף כף א', חמישה דברים היו בבית ראשון ולא היו בית שני. ארון, פרוכת, כרובים, אש, שכינה, רוח הקודש, אורים ותומים. אלה דברים היו בית ראשון, לא היו בית שני. אז בית שני, טיטוס גם כשהחריף את המקדש, לא מצא את הארון כי לא היה. זה בית שני. ובית ראשון, נבוכדנצר רצה את הארון הזה, גם לא היה. למה? ישעיהו המלך, הוא ידע שעתיד הבית להיחרב, אמר שם קדוש בתוך הר הבית.
בתוך ההר בפנים נמצא ארון הברית, שם הלוחות הברית נמצאים. אמר שם קדוש, נפתח פתח בתוך האדמה, הוא הכניס את הארון, את הכרובים, את כל המנורה האמיתית שעשה משה בסיני, במדבר, כל הכלים האותנטיים, את כל העתקים הוא השאיר שם. הרי הגמרא אומרת, 10 מנורות היו בבית של שלמה המלך. מנורה ראשונה, משה עשה במדבר, העלו אותה לארץ ישראל, שמו אותה במשכן, בגלגל, משכן שילה, אחר כך העלו אותה בית עולמים. אז זה המנורה הראשונה שעשה אותה משה, עשו לה 9 העתקים. אתה יודע איזה גודל מנורות, אתה יודע כמה זה שווה? הכל מקשה זהב, על פרחה, על יריחה, כולה ענקית, 300. הכהן בעלותך את הנרות. מה זה בעלותך? היה צריך לעלות 3 מדרגות כדי להגיע להדליק את זה. משהו ענק, גובה ענק. אז את האמיתית שעשה משה, הכניס המלך לתוך האדמה. את הארון הכניס לתוך האדמה. הדברים היקרים האמיתיים הכניס לבפנים וסגר אותם בשם קדוש. שהגויים לא ימצאו אותם. יבוא בעזרת השם שבוע הבא משיח צדקנו, הוא יגיד שם קדוש, יעיף קודם כל את כל הישמעאלים לעזאזל. עשה להם... כולם עפים מכל הכיוונים, יגיד, לא באבל פיו ימית רשע, יגיד, שימות, אחמד, ג'מיל, פתים, שימות, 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 שימות. נו, מה אני אעשה ככה? 12 מיליון ערבים? איך אני אגיד את זה? שימות! וכולם הולכים לגיהנם. ואז אנחנו, יזה עלינו הקדוש ברוך הוא, טל של זאתי עליכם מים תאורים ותארתם. איך יעשה שלישי ושביעי על כל אחד מישראל כדי שעלה להר הבית, אפר פרה אדומה? איפה נצא מזה? אלא גשם נדפות תניף השם. יניף עלינו גשם, כולנו נתאר, ואז כולנו נעלה להר הבית, יבוא המשיח, יגיד שם קדוש, יוציא את הארון האמיתי, עם לוחות הברית האמיתיות, זה נמצא הכל שמה בהר הבית, בפנים. היום עשו שמה בית כנסת, עשו בית כנסת שמה, אפשר להיכנס, זה רק המיוחסים נכנסים, אפשר להיכנס? אפשר, נכון? זה רק המיוחסים. אתה נכנסת לבית כנסת החדש שעשו בתוך הר הבית? לא, יש שם בית כנסת שעשו אותו שם. תשובה עשה אותו, שמשמור אותם. איזה יופי, איזה בית כנסת, משהו. אבל איך נכנסים? מישהו יודע? דרך דרך, אני לא חושב, תרייג זה. לא? אפשר להיכנס חופשי? זה רק המיוחדים? לא יודע, בקיצור, מי שיש לו כרטיס יבוא ייתן לי 2. ואנחנו נלך ונעשה שם ייחודים, עוד לא אחדתי ייחודים שם. אז בכל מקרה, נדר, אז בכל מקרה מה שיצא, שסוף סוף יבוא המשיח, יפתח שם את היכלות, הכל יעלה למעלה. וזה שואל רבנו יוסף חיים, הנה 2 טעמים, למה יש ביזת הים, הייתה גדולה עם ביזת מצרים. דבר ראשון, למה הביא להם כסף, הרי לא צריכים אותו במדבר, תירוץ היה, חשבו נכנסים ישר לארץ ישראל. תירוץ שני, כדי שיהיה להם במה לבנות את הכלים של המקדש, הכלים של המשכן, זה היה משכן כולו מאורות עזים. זה לא היה משכן בנוי, אלא הכל מאורות עזים. זוהר כותב, העז זאת החיה הטהורה הכי קרובה לסטרא אחרא. לכן מי שאוכל חלב עזים, שותה חלב עזים, אוכל גבינות עזים, ייכנס בו עזות. אז לכתחילה, אם יש לכם איזה ילד בישן מדי או זה, תן לו דברים של חלב עזים וזה, ייכנס בו עזות. חתחילה עדיף לצרוך דברים של פרה, של כבשים, שהם יותר עדינים. יותר בריא עזים. בסדר, בשביל זה אנשים עזים. זהו, זה טהור, מותר, יתרו. תקנה, אין בעיה, מותר, זה גם יותר ביוקר. אבל זה עושה את הבן אדם עז. אני הייתי בארצות הברית, אז כתבתי תשובה בהלכה, עשיתי שיעור שם בעצם, על עניין חלב גויים. אז שאלתי איזה חלב תמם מוכרים היום? אמרו לי, חלב של ענקה, נעקה, נעקה, חלב של זה, עושים מזה גלידות, וזה רק במדינות ערב, הערבים, שהנעקה צריכה לאכול חלב נעקה. אז עכשיו הערבים הם אלה שהם אוכלים את זה, במדינות מודרניות כמו ארצות הברית, אין חלב נעקה למחירה, אבל יש חנויות טבע, יש חנויות טבע מובחרות שמוכרים חלב של ברדלס.
וזה מי ששותה את זה נהיה ברדלס. וואלה, משהו מפחיד הוא נהיה, מי ששותה את זה. אני חושב כמה כאן שתו. משה רוצה כוסית? אז עכשיו, היה שאלה, האם לחוש, שמה הם יערבבו בחלב שלנו, חלב ברדלס. אמרתי, אין בזה בכלל טעם וריח הסברה הזאת. יותר נראה לומר שערבבו בחלב ברדלס חלב של פרה. זה יותר מצוי, זה פחות מצוי. לכן, בשיעור שעשיתי על חלב גויים, דיברתי בזה בעריכות. אז על כל פנים, זה הטעם השני, למה? האורות עזים שהיו במשכן, למה עשו את המשכן עם האורות של החיה שהכי קרובה לסתרה אחרה? שעשו את זה מאורות פרות, מאורות כבשים. למה אורות עזים מאודמים? זה חיה שהכי קרובה לסתרא אחרא. בשביל מה אתה עושה את המשכן מהחיה הזאת? אומר הזוהר, זה גוף על מה עשו אותה מהחיה הזאת. כיוון שהסתרא אחרא, שהיא תתקרב לינק, היא תראה, זה דיאנדה. זה משלנו, אז היא תראה אחורה, היא לא תבוא לינק. היא תגיד, פה זה קליפה, זה לא סתרא אחרא, אז היא לא תבוא לינק. זה הטעם למה היו עושים את האורות. אחרי זה, במשכן של שילה, היו אבני, היה ממש קירות מאבן, אבל התקרה היא הייתה מיריעות, זה בגלגל ובשילה, ואחר כך בית עולמים, גם התקרה הייתה תקרה ממש מאבן. אז זה מה שהיה שלושת הזמנים האלה. וזה, ביזת הים, היא ביזה שהקדוש ברוך הוא נתן להם, גם בשביל שיצאו ממצרים מהר, שלא יתעקרו שם במצרים. למה? עכשיו, הם לא רצו לצאת ממצרים. על סיר הבשר. מה, אנחנו נשב שם, נהיה בעבדים? ואנחנו רוצים להישאר במצרים. אז הוא אמר, לכו תיקחו אישה משכנתה כלי כסף, כלי זהב וסמלות. הוא לא אמר סמלות, אבל הם עשו עידור מצווה. לקחו גם סמלות. אז לקחו את הכל ואמרו למשה, יאללה, יאללה, בוא נלך, משה, בוא נלך. אמר להם, רגע, מה, אבל מצרים, בוא נגיד שלום. אמרו לו, בוא נלך. למה? רצו לצאת. הכסף שלא יחזרו בהם, המצרים. אז הכסף היה סיבה למסיבה, למה לא הוציא אותם לגמרי ממצרים? טיק טק הם יצאו משם. ביזת הים הייתה יותר גדולה, כדי שיעשו את המשכן ואת הכלים מזהב, שיהיה להם זהב, לכן ביזת המצרים הייתה גדולה. טעם אחרון מביא רבנו יוסף חיים, הוא כותב שמה שכשאדם לומד תורה וחושב על כסף, המחשבה שלו מרצדת. איזה בסה עוד פעם הארנונה הזאת, עוד פעם, איזה בסה עוד פעם האלה, עוד פעם. כל הזמן חושב על כסף, אומרת הגמרא סנהדרין דף כ"ו, מחשבת פרנסה משכחת הלימוד. אדם חושב על כסף, לימוד שלו על הפנים. אז אם יש לו אמונה עזה בהשם יתברך, שהוא המפרנס, הוא הנותן מבצקנים עד קרני רעמים, אשרה וטוב חלקו, לא כולם יש להם. רבה ואביי אמרו שיש לנו בעיה הכי קטנה בבית, אז הלימוד לא אותו לימוד. צריכים ראש צלול. עליך בית צלותה כיום הדאיסטנה. אדם צריך להיות צלול כמו יום של סתיו, שרואים למרחקים. צריך צלילות הדעת. מה יעשה? אז זה רבנו התם, רבי יעקב קראו אותו, אבל כיוון שהוא היה עמל בתורה, אז קראו אותו תם. רבי יעקב, למה יעקב ישתם יושב אוהלים? זה היה נכד של ראשי. והוא כותב רבנו תם, שהוא היה רואה את התלמידים שלו מרצדים, כולכם מכירים את המעשה, היה מוציא כסף, זהב, שם על השולחן, היה אומר מי שחסר לו ייקח. מה הבעיה? כסף? הנה, עדה, כמו זבל יש לנו כסף. קחו, העיקר תהיו מרוכזים בלימוד. אמרו, לא, אין בעיה, נהיה מרוכזים בלימוד, רבנו, הכל בסדר, עכשיו יותר מרוכזים, ועכשיו באצילות, רבנו, באצילות. וככה היו מרוכזים, היו, אצל רבנו תם. נמצא שכסף מביא לאדם ריכוז, ישוב הדעת. רבנו יוסף חיים עליו השלום כותב, שכשהם הגיעו להר סיני, קיבלו את התורה, שלא יגידו, חשבנו איך נתפרנס, יהיה כסף, לא יהיה כסף, לכן הביא להם כבר מילה אותם בכסף, גם בביזת הים, גם בביזת מצרים, יש עכשיו כסף, קבלו את התורה כמו שצריך, תהיו מרוכזים. זה הטעם שהוא הביא. אז זה יצא לנו בשלח, ראשי תיבות ב' ביזת הים, שין זה שירה, השיר על אדוני, כי גאו גאה. עכשיו שאלו כל המפרשים, איך כולם ידעו את המילים? מה זה? הלכו למשרד של פרות, צילמו שירונים, חילקו לאנשים. איך ידעו כולם? זה אותם מילים. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזו, אותה שיר על אדוני, כי גאו גאה, לא יודע למה, תמיד ששרים את השיר הזה יש ריח של חמין. אבל אתה תמיד שר. אז עכשיו, איך ידעו כולם? יש כמה תירוצים. יש מי שאומר, נחת עליהם רוח הקודש. רוח הקודש נפלה על כולם,
איך שנפלה רוח הקודש על כולם, התחילו לשורר כולם אותם המילים. זה התירוץ הכי פשוט. יש מי שאומר ששר משה שורה, הם אמרו הללויה. שר משה שורה, הם אמרו הללויה. יש מי שאומר לא, שר שורה, הם אמרו השיר על השם. הוא שר שורה, הם אמרו השיר על השם. יש מי שאומר לא, משה שר שורה, הם שרו שורה. משה שורה, הם שורה. ולכן אז ישיר משה ובני ישראל. רגע מה, הוא לא מעם ישראל? מה זה משה ובני ישראל? אז הוא שר שורה, הם שרו שורה. ככה זה היה. לפי הגמרא מסכת שקלים בדף ב', הגמרא אומרת, בוא ראה כמה כוח של יצר הרע, שכשהיו צריכים לשיר, לא רצו לשיר. משה פחד שיהיה עליהם כתרוג. מי לא שר היה צריך להיות משיח ולא שר? אה? חזקיהו מלך יהודה, שהגמרא אומרת עליו שאם היה שר להשם, היה עושה אותו משיח. אתה, הקדוש ברוך הוא עושה איתך ניסים, לא תעשה סעודת מצווה? מה הקמצנות הזו? שאתה עושה סעודת מצווה, לא על בגלה ובמבה פופקורן יבש במבה לולו. לא! תביא דגים! סלומון! חריפים! כל אחד חתיכה! תביא! תשב! תביא שיעור תורה! תן להם לעשות זימון! תודה להשם שהציל אותך מרדת שאול, מרדת תופת, משאול תחתית, מגי צלמוות. תודה לו! יש לזה מקור בגמרא ברכות דף ממבם ועמוד א' לעניין סעודת מצווה. תפתחו בשוט שלי בחלק א' במרכבות ארגמן, חלק א' יורד היה סימן י' ז'. יש, אתה צריך לעשות, להודות להשם יתברך, לפרסם, עללה השם מו ברבים. הודה השם בכל לבב בסוד ישרים ועדה, להודות לו. אז עכשיו חזקיהו לא הודה לו ברבים, לא שר שירה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי לך כזה נס, הרגתי את כולם, והנה בבוקר כולם פגרים מתים, ולא אמרת לי שירה, לא תהיה המשיח. נדחה הגאולה, בגלל שיר שלא שר. משה ידע את הסוד הזה עוד הרבה לפני, ואמר, תשירו! מוישיק! הרצל! לא הרצל, חס ושלום, זה הרצל. אני קראתי לבן שלי, שיהיה בריא הבכור, קראתי לו בנימין. אז בא אליי איזה אחד בברית מילה, עושה לי בנימין, איזה יפה השם הזה, אמרתי לו יפה, תודה, הוא אומר לי, על שם מי, בנימין זאב הרצל? אמרתי לו, יושך שמרחם עליך. אומר לי, מכילה, סליחה, בנימין נתניהו? אמרתי לו, מה אתה, יש לך אתה? בנימין הבן של רחל, מה אתה? איפה הבאת את השמות האלה של ה... אלה. אז מה אתה, לא מתבייש? בנימין. אז משה בא אליהם, אמר להם, סמי, יוסי, סוסו, תשאירו, תשאירו להשם. אמרו לו, משה, מה אפיש? לא יכולים לשיר. אמר להם, נו, יד כתרוג, תשאירו, פתח את הים, תשאירו. אמרו לו, מה אתה רוצה נשאיר? אנחנו יודעים רק אום קלטום. וזה מה שמעו במצרים, אום קלטום, פריד אל אטרש, סמך מם ולילי, מה שמעו? איך היה הרב עובדיה אומר? עם מחשימה יש לה קול יפה. ככה היה אומר. אז נו, מה נעשה? אז משה ראה שיהיה עליהם כתרוג, לא רצו לשיר. אז משה התחיל לשיר. ואז התחילו לעשות, יליל, יליל, ואז הוא התחיל, והוא סחב אותם לשיר. ולכן זה מה שכתוב, אז ישיר משה, ורק אחר כך בני ישראל. כי אם לא היה משה שר, הם לא היו מתחילים לשיר. זה גמרא בירושלמי, דף בית עמוד א'. לא הזכירה את פריד אל אטרש, אבל זה הגמרא מה שהזכירה. בכל מקרה, רבותיי, זה מה שהיה לנו. שירת הים, זה בשלח. בשלח ראשי תיבות, בית ביזת הים, שין שירה. זה השירה שיש לנו בפרשה הזאת. ללמד, זה לחם מן השמיים, היעבד כותב, היו מברכים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, הממתיר לחם מן השמיים. הנה, אני ממתיר לכם לחם מן השמיים, ואסף העם דבר יום ביומו, למען אנסנו אלך בתורתי עם לאו. וזה אומר הזוהר בשלח, דף סמך ב', כל טעם היו טועמים בו. אחר כך, חטא של בשלח, חרב בעמלק. היה יהושע נלחם איתם. צא, בחר לנו אנשים וצא, ילחם בעמלק, מחר מתי האלוהים בידי, ואנוכי נסתב על ראש הגבעה, מתי האלוקים בידי. והיה, אומרת הגמרא בראש השנה כפתת, מגביה משה את המתה, גבר ישראל, מוריד את המתה, גבר עמלק. שואלת הגמרא, ראש השנה דף כפתת, וכי הדף של משה נוצחות במלחמה? אלא כל זמן שהיו ישראל נושאים עיניהם לאביהם שבשמיים, נוצחים. כל פעם שמסתכלים על כוחי ועוצם ידי, נוכלים אכזבה.
ולכן מישהו חכם אף פעם לא יגיד, זה אחד מהעשר סחירות, שלא, שאדם ידע, שלא בכוח, לא בכוחי ולא בעוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כי עם רחמי השם יתברך עליו. אתה אף פעם אל תסקוף איזושהי הצלחה לזכותך. תמיד רחמי השם יתברך, למה אם היה איתך בא בדין, לא היית עומד בו. אז תמיד תגיד, השתבח שמו, לקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, זה הכל מחסדו הטוב, הכל מתנת חינם, הכל מידו הרחבה, העשירה והפתוחה. ולכן ככה יעשה. ואז המלאק לקח חרב, ביחלוש יהושע את המלאק. שואל הזוהר, וסיסדוס ביחלוש. מה זה ביחלוש? בפשט ויחלוש, החליש אותם, הרג את הגיבורים של המלאק. יעני, מה שהיה לנו בשואה הארורה, זה החלשים שנשארו מהמלאק. אז אם היו הגיבורים נשארים מהמלאק, הלך עלינו לגמרי. רק החלשים של המלאק נשארו ועשו את השואה. יבוא משיח צדקנו, צריך, יש מצווה, מחות תמחה זכר המלאק. יצאו כל הצדיקים למלחמה, לקרב, ויגיד המשיח, למלחמה. ועכשיו אנחנו לא יודעים איפה המלאק. יבוא יגיד לנו, זה האומה הזאת, זה המלאק. עכשיו לקרב. מי שיהיה צדיק, השם ישמור אותו. החרב תילחם לבד, כמו שאמרתי שבוע שעבר. תיכנס, חרבם תבוא בלבם וקשתותם תשברנה. אצל המלאק הרשע. ולא יהיה השם שלם והכיסא שלם עד שימחה זכר המלאק. ולמה? מחה זכר המלאק מדור דור. לא כתוב מדור ודור. אז דרשו המקובלים, מדור דור, תחבר את שתי המילים יצא דרדר, וזה עשות קוץ ודרדר תצמיח לך האדמה. כמו האדמה למטה הצמיחה דרדרים, גם השכינה למעלה צמחו בדרדרים. הדרדרים שצמחו בה זה הנשמות של המלאקים, שהם צמחו בה. וברגע צריך יבוא הגנן, יעקור את הדרדרים מגינתו. אז זה לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא יהיה השם שלם והכיסא שלם עד שימחה שמו של המלאק, אני הגנן, אני אבוא לגינה, אני אקור את כל הדרדרים מהשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. וזה מה שיהיה, וזה מה, מה זה ויחלוש? שהחליש את הגיבורים והשאיר, החליש את האומה המלאק, את הגיבורים שלה הרג כבר יהושע, השאיר לנו ככה את הנידחת והצולעת, ותראה מה עשו לנו בשואה ומה עושים לנו עד היום, יש המלאקים גם בכנסת. מה נעשה? אתם יודעים לבד. מה זה? זה, זה צריך להיות עיוור לראות את זה? יש המלאקים גם בתוכנו, מדברים עברית עם והכל, ישראלים והכל. זה המלאקים גם בתוכנו, לא רק ערב רב עלה איתם, גם המלאקים נכנס בתוך העם. ומה תעשה? הזוהר כותב ויחלוש, אותיות וילחוש, מלמד שהמלאקים באו ולחשו שמות של טומאה כדי להביס את ישראל. ראה את זה יהושע, אמר, אותנו אתם באים, עלינו אתם באים עם הטריקים האלה של לחישות ושמות הקודש. יהושע גדול המקובלים היה. שמע של משה רבנו, היה יודע קבלה, ואז היה מותר קבלה מעשית, היה להם אפר פרה אדומה. אמר שם קדוש יהושע וגם אותם החליש ולכן ויחלוש וילחוש חלש לחש עליהם לחישות כך כותב הזוהר יצא לנו ראשי תיבות בשלח בית ביזת הים שין שירה למד לחם מן השמיים חרב חרב בעמלק תבוא בקרוב רבותיי מי שרוצה ספרים שלנו דיסקים USB נמצא פה אצל אהרון 450 שיעורי תורה בכרטיס אחד הכל נמצא כאן קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות ישועות ולחמות רבי חנניה המלך השם אומר הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לברכה חרבה להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה